שלוש, ארבע, יאללה. חבר'ה, הגנג של מפלגת העבודה, זה פעילויות שאנחנו קוראים להם גרילה, אבל זה ממש לא הפעילויות היחידות שאנחנו עושים. חברים וחברות, היום פורסם דוח חמור מאוד של מבקר המדינה על המצב של כולנו בפקקים. שעתיים, שלוש ביום, בבוקר, בערב. המצב הזה לא יכול להמשיך. איפה אלעד? איזה אלעד? אלעד בסלן שלנו. וואי וואי, רגע. חמישה אנשים, תאספו את הפקקים. אלעד, יפה, תביים אותנו, תגיד לנו איך אתה רוצה. זה טוב? פקקים עצומים שכולנו תקועים בהם. בבוקר ובערב אוכלים לנו את החיים. אנחנו טובים בפקקים, ביבי! אולי תתחילו להשקיע בתחבורה ציבורית? חבר'ה, נראה לי שהם לא כל כך מבינים, לא נראה לי שמישהו פה יורד אלינו. אולי נתקרב קצת, מה אתם אומרים? מאות אלפי ישראליות וישראלים הולכים לצפות בזה, מה יש לכם להגיד להם? נמאס לנו מהפקקים! ניתן עוד קצת שזה יתפוס קצת לוידאו של אלעד. יערוך את זה יפה ונוציא איזה תוצר יפה מהמפלגה. זה הקטע? כן, זה מה שאנחנו בדרך כלל עושים. מה קורה, חברים? אתם מוצאים את עצמכם גם משקיעים שעות על גבי שעות בפקקים? זה מבאס, לא? אבל שאנשים לא כזה... תשמע, אנשים עמוסים, אנשים... ניסה, נמאס מהפקקים! ועברים מחליפים! תשמעו אתכם גם קומה 20, נמאס מהפקקים! ועברים מחליפים! ימין של טייקונים! זה הפעילות גרילה? בדרך כלל כן, בדרך כלל. הכל בשביל לעשות בסוף סרטון בפייסבוק? מה שחשוב בדברים האלה זה שהבן אדם יראה תמונה בסוף, לא חייב לראות את זה ברחוב ולהבין את זה. ולהבין מיד על מה מדובר. תספיק צילומים לסרטון? צריך לשאול את אלעד. אם אלעד מבסוט, אני מבסוט. אלעד מבסוט? כן, מבסוט. כמה צפיות יהיו לסרטון הזה? אי אפשר לדעת. יכול להיות שזה יהיה קיץ של אביה, ויכול להיות שזה יהיה ויראלי בטירוף. אנחנו רוצים, מיכל, מה שרוצה גם איזה וידאו שלך מדבר. כמה זה, כמה, שכמה? מה? דקה? שאני אדבר דקה? טוב. חבר'ה, עכשיו בלי צחוק. אנחנו דור שמבזבז את הזמן שלו בכביש. במקום להשקיע בתחבורה ציבורית נורמלית, כמו במדינה מתוקנת. תגיד לי אם זה מספיק טוב. צריך עוד אחד? אלעד, זה בסדר? אפשר לחתוך מזה משהו? ניר, תקשיב. קח איתך חמישה אנשים, תנסו עכשיו להכניס אנשים לבריכה. הם רוצים את זה. זה היה להם טוב. אתם רוצות לבוא לבריכת הפקקים שלנו? עוד! זה הסטורי של החיים שלך, מה שעשית עכשיו. צריך לקפל שלא נתקע בפקקים. ויסר. כן, מפה. מיכל רוצה שתגיד את מה שאמרת בתוך הבריכה. עכשיו? אין, הבחירות זה פשוט חוויות. תגיד לי מתי. מבזבזים שעות על גבי שעות במקום להיות עם המשפחות שלנו. במקום להיות בבתים שלנו, מתעסקים בחיים שלנו. מה, למי המשפחה מצביעה? כמה לייקים התמונה שלך תקבל, זה יהיה שווה את זה? בסוף בחירות זה דבר נחמד, העיקר שיש שינוי אבל אחרי הבחירות. בגלל שיהיה ויראלי, לא?